העיצוב הרענן, הבדים הייחודיים, הטכנולוגיה המתקדמת, חוויית העיצוב. כל אלה הופכים את אורגון לחברה המובילה בפתרונות ההצללה. אורגון ווינדו פאשן. מרגישים את השינוי באווירה. אורגון, החברה המובילה בפתרונות הצללה מעוצבים, מייצרת ומשווקת את המגוון הרחב ביותר של וילונות בארץ. אורגון מציעה חוויית עיצוב ייחודית ואופנתית, שמחוללת שינוי באווירת הבית והמשרד. סדרת הלייט קונטרול, המרכזת כמה ממוצרי הדגל של אורגון, ובה מושקעים עיקר המאמצים בפיתוח מוצרים חדשים, משלבת מראה רך ונקי של בד, יחד עם יעילות ודיוק של תריס. בכדי לשמור על המובילות ולהמשיך לעמוד בחזית החדשנות, צוות הפיתוח והמחקר של אורגון שוקד ללא הרף על עיצוב ופיתוח מוצרים ומערכות הפעלה ידידותיות ונוחות לשימוש. אורגון מהווה גורם מרכזי בייצור ושיווק וילונות בד. לשם ייצור וילונות הבד, לאורגון מחסן בדים ענק, המאחסן מעל 200,000 מטר בדים. פס ייצור חדשני המיועד לייצור כל סוגי וילונות הבד והוילונות הרומאים, המבטיח רמת גימור מוקפדת, וקולקציית ענק של מאות וילונות מעוצבים בזמינות מיידית. מן הקולקציות של אורגון ניתן להתרשם באולמות התצוגה ובחנויות ברחבי הארץ. בנוסף לקולקציות הבית, אורגון מייצגת בישראל את מותגי הוילונות היוקרתיים בעולם, ניה נורדיסקה, ווינד, דראפילוקס ואפלט. את הבדים הייחודיים אורגון מייבאת על פי הזמנה, ותופרת את הוילונות בארץ לפי מידה. חברת האם, הוליס, ממוקמת בצפון הארץ ומשתרעת על פני 40 דונמים. שטח המפעל נחשב לאחד משטחי הייצור הגדולים בעולם. הציוד המתקדם והמכונות החדשניות, המבוססות על פסגת הטכנולוגיה, מעניקים לאורגון יכולות ייצור וגימור ברמה הגבוהה בעולם. לאורגון ניסיון רב שנים, ידע ומומחיות, עיצובים ייחודיים, פס ייצור חדשני והתחדשות בלתי פוסקת. אורגון תמשיך להוביל בעיצוב החלונות, לחדש, להפתיע ולשנות את האווירה בבית ובמשרד. אורגון ווינדו פאשן. מרגישים את השינוי באווירה.